ארוחת בוקר, שתי ביצים, קצת חלב, קצת מלח, פלפל שחור, גבינה צהובה מגורדת, ואני רוצה להתחיל לשחק עם זה קצת. ארוחת הבוקר שלי מוכנה, הכנתי מקושקשת עם גבינה צהובה וקצת ירקות בצד, מלפונים, זיתים, בצל וקישואים ככה על המחבת. בתיאבון לי. ורציתי לראות איך זה יצא. מתקתק. תיאבון. המלח כרגיל חסר. מה זה טעים? תכלס הכי פשוט, הכי טעים.